ותודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. חם בחוץ, חם, חם, חם בחוץ. מה זה החום הזה? היום אני הולכת להכין לכם סרטון של ארטיקים. ארטיקים שיצננו לכם את הקיץ. אז אני משתמשת בתבנית כזאת. זאת תבנית ארטיקים שקניתי מהאיביי וזה הגיע תוך שבוע וחצי בלבד. אז אני אשאיר לכם קישור כאן בתיבת המידע שתוכלו לקנות גם את התבנית. אפשר להכין את הארטיקים גם בכוסות ולשים פשוט מקל או בכל תבנית ארטיקים אחרת. ארטיקים מושלמים בחמישה טעמים שונים. אנחנו מתחילים. לארטיק יוגורטות נשתמש בשלוש כפות יוגורט, חצי כוס חלב, כף קדושה של דבש וכפית תמצית וניל. נערבב ונעביר חצי מהתערובת לתבנית הארטיקים. לחצי שנשאר נוסיף תותים ונערבב במעבד מזון או בבלנדר מוט לתערובת אחידה וחלקה. נמזוג מעל התערובת הלבנה, נוסיף מקל, נכניס למקפיא ללילה, וטאדאם! ארטיק יוגורטות! לארטיק הבא נשים שתי כפות יוגורט, בננה אחת חתוכה וחתיכה. כף קדושה של דבש, חצי כוס חלב ונאבד לאיחוד. נעביר חצי מהתערובת לתבנית הארטיקים. בחצי הנותר נוסיף כף קדושה של נוטלה, נאבד לאיחוד ונמזוג מעל התערובת הלבנה. נוסיף מקל, נכניס למקפיא ללילה, וטאדאם! ארטיק שוקו בננה. לארטיק פירות טרופי נשתמש באננס, מנגו ופפאיה, רבע פחית קרם קוקוס, נאבד לאיחוד ונמזוג בתבנית הארטיקים. נוסיף מקל, נכניס למקפיא ללילה, וטאדאם! ארטיק פירות טרופים. ולארטיק הבא, חצי כוס שמנת מתוקה, חצי כוס חלב ומיני עוגיות. נאבד לאיחוד ונעביר לתבנית הארטיקים. נוסיף מקל, נכניס למקפיא, וטאדאם! ארטיק קרם עוגיות. לארטיק הבא נשתמש בחצי כוס חלב, כף אבקת סוכר, אגוזי פקן טבעיים או מסוכרים. נוסיף צ'ייסר אספרסו או אבקת קפה נמס עם מעט מים ונאבד לאיחוד. נעביר את התערובת לתבנית הארטיקים, נוסיף מעט שוקו צ'יפס. נכניס מקל, נכניס למקפיא וטאדאם! ארטיק אייס קפה פקן. לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ ותרשמו לי בתגובות איזה ארטיק הכי בא לכם עכשיו. מהארטיקים האלה, כן? אל תכתבו לי שוקובו גומי גם. אני בחרתי את הארטיק אייס קפה ואני הולכת לטעום אותו עכשיו.